שלום אנשושים, חשבתי על פתיח יותר קליט כזה, אתם יודעים, בואו נראה. שלום אנשושים, כן, מקווה שלא יפריעו אותי, לא יתפרו אותי על הפרת זכויות יוצרים, בסדר. אז היום אני אראה לכם את הקלאש רויאל שלי. קורא לזה קלאש רויאל, אבל כולם רוצים לקרוא לזה קלאש רויאל, אז זורם, יאללה. מוזיקה קצת מעצבנת, אתם לא חושבים? נמיר קצת. טוב, יש לי את זה. אוקיי. תראו את הדק שלי. מה אתם אומרים עליו? 3.6. ארוז, פייר, תראו. יש לי התקפה, אוקיי? ואז יש אותם להגנה. ואז אני יכולה, יש לי את המיניון הורד גם להגנה. לא, האמת, הם סקלטון ארמי, הם לא... סליחה, לא ראיתי, אוקיי. פרינס להתקפה, סקלטון ארמי, לא יותר מהגנה, אלא חיפוי, כאילו, מחפים עליך. גובלין ברל זה כמו פיירבול כזה, כאילו זה טוב. כי ככה שמורידים את זה הרבה, אבל אם שמים משהו לגובלין ברל, זה משגע אותך. או אם שמים לך גובלין ברל, אותו דבר. ופה יש את המיניון הורד. אותם אני חולה עליהם. עם לבל 6 הם מכסים בייבי דרגון בשניות. אבל ארוז מכסח אותם, וזה תמיד מעצבן. או גריידר, הוא מאוד עוזר לי. כאילו, רק עכשיו שיקבל דברים טובים, לג'נדריים אותו, אני אשים מקום גריידר. פיירבול, זה ממש עוזר, והמירור, שזה לבל 3, זה פשוט משפר לי ב3 רמות את כל הדברים. זה שם לי סקלטון ארמי שהוא לבל 4. אתם מבינים איזה קול זה? ויש לי את כל אלה שיש לי מה לשפר, אבל אני לא עושה את זה. יש לי פקה לשפר ואני לא עושה את זה. אני חוסך, תראו כמה כסף יש לי. לי. אפילו שאם אני אשפר את הכל, סביר להניח שאני אעלה רמה מכל ה-XP שיקבל, אבל... אלקטרו וויזארד, הוא יוצא עוד 19 שעות ו-22 דקות, כי אנחנו... כן. תראו, אז כאילו, כמעט בכל הארנות שאני נמצא בהם, הנה ארנה 6, אז כל הארנות, חסר לי רק את הג'יינט סקלטון, את כל הלג'נדרים, כאילו אין לי לג'נדרי אחד. אתם מבינים? אז הנה, הפקה השגתי, בפק צ'סט, וג'יינט סקלטון, הוא חסר לי, פשוט שאני לא רוצה אותו, אבל אני רוצה שלי את כולם, כאילו, אני לא צריך. את כל הלג'נדרים, אינפרנו דרגון, לבה הונד, גרביארד, נייס וויזארד, מיינר, נכון, שכחתי בארנה 6. יש לי אותו, את זה, את האליקסר קולקטור, תקנו אותי בתגובות, ואת המורטר. אבל את זה עוד יצא, זה אי אפשר, אבל אין לי את הטורנדו, את הגולם, אין לי אפיקים ולג'נדרים מארנה 6. אתם מבינים? אני כבר מתכנן לעלות לארנה 7, אבל איך אני אשיג 2,000 גביעים? קשה. נו טוב. אז כן, זה בערך. עכשיו נראה לכם את הקלאן שלי. אני אעשה כמה קרבות של קראון צ'סט. עכשיו נראה לכם את הקלאן שלי. אוקיי. שמו לי את טרום או גריידר. יאללה, בכיף, טרום. מה קרה? אוקיי, בקלאן שלי יש כמה תותחים. זה הלידר, אביב. הוא עשה אותי כל לידר. יש כמה הערות. אסור לקלל. צריך 100 טרימות בשביל לידר, 300 בשביל כל לידר, ואם מישהו רוצה להיכנס לקלאן, או יש בעיות בקלאן, תתקשרו אליי. כן, יש לו קצת קיוטיב, אבל לא באנו פה לרדת אנשים. האמת גם לי יש הרבה קיוטיב בוואטסאפ, כדי שאני אזדהה עם אביב, אני אראה לכם אותם תכף. שכל יוטיוב יצחקו עליי. כן, ועד עוד 3 ימים וחצי ככה, נוכל לעשות שוב את הקלאן צ'סט. כבר קיבלנו אותו, אבל קיבלתי ממנו דברים גרועים. לא דברים חדשים או משהו. כן, אני מקום שלישי בקלאן, אבל מקום 11 ו-12, הדקינג הזה. זה בעצם נחמן, חבר שלי. סוף סוף נזכר לשנות את הדק שלו. הוא היה עם דק של ארנה 1 לנצח. עד שהוא הבין שבארנה 5 זה כבר לא עוזר לו. נו טוב,
לא, קרב אחד אני משיג אותה. אז כן, זה בערך הקלאן שלי, אז בעצם הכי גדול ציורנו 7, כן, לא משהו. אבל אנחנו 50 איש, 48, אוקיי, יצאו קצת. אבל זה די טוב, זה די טוב. אנחנו גם לא רוצים להיות כל כך הרבה טובים, ככה יש סיכוי לכולם לנצח. חבל שנגמר הצ'אלנג' שאתה בוחר את הקלפים, זה היה ממש מגניב. אפילו שאני די הפסדתי בכל הקרבות האלה, בגלל שאני לא כל כך הבנתי בקלפים, אבל כן. 15,000 זה נחשב די קצת, אבל נסתפק במה שיש. עכשיו, בואי נקרא קראון צ'סט ונעלה מקומות בקלאן. אחרי שחפרנו, הגיע הזמן לעשות מעשים. לבל 7 כמוני, אוקיי. גובלין ברל. ואני מבקש לא להעיר לי על הצו ההתקפה שלי, כי לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא, זה שלי. אני לא אחליף את זה. ואל תגידו למה אני מבזבז ארוז על מיניון הורד, הם לבל 6. הם יכולים להרוס את הטאוור. אוי, זה רע מאוד. תמותי ולקירי. טוב, קדימה, בוא נחזיר לו. לא, מוסקטרס. קדימה, נו, תתעלמו ממנה, חסו את הטאוור. כן, לא! תמותי את. לא, גם פספסתי. וזה לא הוריד כלום. איזה יופי. אני שונא אותך, סקיטרס. תמות כבר מיני פקה. למה אתה לא מת? קדימה, מקחת. נו, כמה מכות כיסחתם? יש! מה? סבל אתם. לא! תמותו. ענה, תגיד לי, אתה יודע מי. קדימה. לא, אני לא מאמין. אוי לא, אני כל כך אבוד. אוי לא. אוי לא. תמותו. ובלבסתי פיירבול לחינם. איזה גאון. סקיר דולר אני אשמור. אוקיי, חייב לפצות על זה. או גריידר. ברגע צעק או גריידר, וואו, פעם ראשונה שאני שומע את זה. וזה לא ממש נעים, אני מרשה לי לומר. זה יכול עוד סרטונה מלחיפורים. אני חושב שהם בכסחו את זה, כן? בבקשה. יש, הניצחון בידיי. תראי, מה היא לא תוכל לעשות? זהו, ניצחתי. נה וניני. טוב, עקפתי את נחמן, את הנאצ'מן. גולדן צ'סט, על די גולדן בוי. יאללה, עוד 2 וקראון צ'סט. רק בוא נראה באיזה מקום אני עכשיו. 11. האמת, אני תמיד במקום 10, יש לי את המזל 10 הזה. קבל לזה The King, זאת אומרת נאצ'מן, כאילו נחמן, אבל באנגלית זה נקרא נאצ'מן בגלל ה-CVH. גם עליו מועדף המיניון הורד. לבל 5, לבל 2, סך הכל די טוב, כאילו 3.6 כמו שלי, אבל הרמות שלו נמוכות, מה לעשות. האמת הוא היה הרבה יותר גבוה ממני כי הוא שיחק את זה לפניי, אבל הוא קיבל LG 4, היה לו סוני אקספריה כזה. בספריה זה היה דווקא טוב, אבל LG 4 היה יותר טוב. אז הוא החליף, הוא היה צריך לעשות הכל מההתחלה. אבל אני אומר לכם, תוך שבוע הוא עולה לארנה 5, הוא ממש חרש על זה. לא יכול לקבל את זה שהוא איבד את כל מה שהיה לו. נו, אירו, לפחות המוסקיטר מתה. לא! ראיתי את זה בא. אני לא יודע אם זה יעבוד, אבל לפחות... טוב, עזר לי. מאוד עזר. אוי לא. מיניון. נו, קדימה. האמת הוא לבל 5, כאילו, באמת יש לי מה לפחד, אבל הוא איתי רצח. הוא גם שם אותו בסוף. איך הוא מתכוון שיגיע? עם הארצ'רס וחסן את המיניון הורד, אני לא יודע מה זה. וואי, 106.
עוד נינהוד. אני חושב שזה לא ממש טוב, אבל הם לבל 9, אז מה אכפת לי? בגלל המירור. כן, קדימה, זהו, אתם הורסים את הטאוור, לא! אתם מאמן, מחשימכם וזכריכם. זהו, קלימברל, אני סומך עליך. לך על זה. לא! מינורד. לא, מינורד. נו, כבר. יש, אבל זה לא תנחם אותי. טוב, יש את המינורד. חסרו אותו מהר. נו כבר, תגיעו לבלון. הוא לבל 2. טוב, גם שלי, יש לשפר אותו, אבל מה משנה? פצצה, תמיד הורס את כל הכיף. תמו אותי כבר מוסקיטורס לבל 4. קבלו מיניונורד לבל 9. אוי לא, סקלטונר עמד ככה בין הגבוהות. נו כבר, יש. לא, יש. עקום. מצטער שידעתי צריך לעשות רגע משהו. לא הפסדתם הרבה. דאגתי שלא תפסידו הרבה. יש אומרים שלשים סקלטון ארמי וויץ' זה גרוע, אז אני אומר להם שיאכלו את הלב. טוב, אם הוא לא ישם לי עכשיו כלום, אז זה באמת יאכל את הלב, אבל הוא שם את המוסקיטור. טוב, זהו, אני צריך לשמור על יתרון, שזה יהיה קשה, ולא יקרה. כן, לא יקרה. תעשו אותם. לא. אוקיי, סקלטון ארמי. קרבול. או עזר עם אוכל. ברל. אוקיי. זה חתיכת קרב. יש. אוקיי. ניסו לנצח. זה היה קשה. תיקו. קרב צמוד. הקראונצ'סט לא יהיה פעם. לא יצא לי משהו מעניין, אל תדאגו. יש לי מזל נחס. טוב, אז זה בערך היה הסרטון שלנו להיום. ושוב, תרשמו לי בתגובות איזה משחקים אתם רוצים נשחק בהם, וברצינות תרשמו לי בתגובות, זה ממש חשוב לי, עם כל הצחוקים והכל. נכון, שראיתי את הפרט החשוב הזה, לרדת עליי בוואטסאפ. אוקיי, זה בעצם כל הכיתה שלי. בוא נמצא משהו. על מי אני עובד, אני לא מצא פה שיות טיב. אני אמצא, הנה, למברצ'ק, רואים, כאילו, מנד צ'סט, אתם מבינים? כאילו. רואים איפה במקום איפות, כאילו, בעיקרון אני צריך לעשות איפה בזה. כן, זה השם שלי, עידו. תודה שהזכירו אותי. אבל עדיין, תקראו לי. מה קורה פה? אופסי, לא. וראיתם איך אני נראה. נו טוב, בסדר, אני אראה לכם. תתכוננו לבכות. זה ממש עצוב. גלריה. נו. כן, אז ככה אני נראה. טם. זה בגלל שאני משקפיים, אבל כן.
תראו את תכנון נראה פה. טוב, זה היה הסרט שלנו להיום. ביי ביי. בום, צ'יקה בום, צ'יקה בום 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 בום, צ'יקה בים בים בים, צ'יקה צ'יקה ביי.